חתית, פטה, מה טוב לך? אוקיי. כל הקופסות אותו דבר. אין לי, לא מביא, אנשים כבר לא רוצים דברים טובים, מתרגלים, לא חוזרים אחורה, זה מילה מניעה. שבועיים מהיום. אוקיי. אוקיי. אתה רוצה פטריות יפות? תותים הוא הביא יפים? ברמה או סתם? באבוקדו, יש לי עדשים קצר, יש לכם כמינים, יש שרי, חציל בלדי, קבנדי. הבאתי למישהי סלומון טרי השבוע היא רצתה. איזה סלומון. סלומון טרי היא רצתה. עופות יש לך, את מסודרת, תפוחי עץ, את רוצה פינק ליידי, משהו? איזה פינק ליידי או חרמון? באמת? טוב, הוא לא מביא דברים טובים. אני אתן לך פינק ליידי, דברי איתי. אוקיי. חצילים, חינה, משהו. כמה? אוקיי. פינק ליידי. כן. חטיפי שוקולד, חמשושים. אוקיי. מה? מה זה? ארטיקים, סלטים. לאט לאט. בייגל לחטיפים. קורנפלקס. תותים. זיתים, סורים. כל השתייה. גלידות. איזה, סורים או רגילים?